מדריך איפור מלא שלב אחרי שלב שמתאים לכל אחת ולכל אירוע. טוב, אז אני מתחילה עם מקרם לחות של ולדה, שיעניק לי זוהר ולחות לפנים ויכין לי את האור לאיפור. אני ממשיכה לשזף את הפנים עם המייקאפ טינט הזה בגוון 07, ומניחה אותו במצח, על האפף, על קצה האף, ועם מברשת קטנה יותר סביב השפתיים. בסומק אני לוקחת אודם אדום ומניחה אותו באזורים הגבוהים של הפנים. אני מטשטשת כלפי מעלה ויוצרת איתו מראה של W על הפנים. מטשטשת מעט על האף כדי לקבל מראה שרוף ומעט על השפה. אני עוברת לקונסילר של לנקום בגוון 325C כדי לנטרל מעט את הקירויות באזור הזה. גם כאן וכאן. מטשטשת אותו בתפיחות ולא במריחות. להערות אני עוברת לקונסילר של טארט בגוון 22N ומניחה ממנו כמות קטנה מתחת לקירות בצידי העין, מעט בצידי האף ובצידי השפתיים, ומעט במרכז המצח. מטשטשת הכל לפני שמתקבע. אני חוזרת למברשת שבה הנחתי את הסומק ומטשטשת את המעברים. את האיפור אני אקבע עם פודרה של נארס רק באזורי ה-T, במצח, אף, תחת לעיניים ובסנטר. את העיניים אני רוצה להדגיש ולהבליט, אבל בלי להתאמץ יותר מדי. אני מתחילה עם חימום שקע בשקע שלי ועולה איתו כלפי מעלה, לאזור הגבה. עם אותו גוון של ברונזר אני גם יורדת לאפף התחתון. כדי ללחסן ולהאריך לי את העין אני אשתמש במברשת זוויתית עם צללית חומה ואסרטט מעין קו כמו קו איילינר, אבל זה לא הולך להיות קו איילינר, אנחנו הולכות לטשטש אותו. את הקו אני מתחילה ממש מהשיא הגבוהה של העין, מהחלק שבו העין שלי הכי גבוהה ומושכת כלפי חוץ. אני חוזרת למברשת טשטוש שבה עשיתי את החימום שקע שלי ומטשטשת את הגבולות של הקו שלי. עם המברשת הזוויתית והגוון הכהה אני מסרטטת מעין קו איילינר בחלק הפנימי של העין. אותו דבר בצד השני. אני רוצה טיפה להוסיף עומק ממש בשורש הריסים שלי, את גוון שחור, מניחה אותו ממש צמוד לקו הריסים. מרכז האפף אני מקבעת עם צללית מט, ועם מברשת קטנה ושימר אני מניחה בנקודות האור. עם אותה פלטה של שימרים אני מניחה באזור הזה. אני עוברת למאסקרה שמעבה ומפרידה את הריסים ומורחת כלפי חוץ כדי ללחסן במקסימום את העין. מי שהתלכלכה לא לדאוג, אני אראה לכם איך להוריד את המאסקרה בלי להרוס את הצלליות. ליצירת נמשים אני עוברת לטוש של ניקס ופשוט מציירת ככה באקראי, סופחת את השאריות עם האצבע למראה טבעי יותר. אני עוברת על נקודות חן שאין לי כי זה פשוט מושלם. את הגבות אני מנקה משאריות איפור, עוברת לג'ל של ספורה ומקבעת. אני משחקת עם השערות כדי למלא את הגבה. זוכרות את המאסקרה שהיא טיפשה לנו? אני לוקחת מסרק גבות ופשוט מקלפת אותו בלי להרוס את האיפור מתחתיו. את השפתיים אני אעשה בסרטון בנפרד ממש מפורט. סיימתי עם השפתיים